האדם שלא נהנה ממה שהקדוש ברוך הוא נתן לו, הוא לא יהנה משום דבר שיהיה לו בחיים. שום דבר לא יספיק לו. תזכרו את זה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, הוא מראה הקדוש ברוך הוא לאדם את שכר הייסורים. הוא אומר, יעלה אדם למעלה לשמיים, אחרי 120 כולם עולים. הוא אומר, יעלה לשמיים, הבן אדם יעלה לשמיים, יגיע לקודש הבריחו, יראה לו הקדוש ברוך הוא הכל, ויראה לו את השכר שלו על הייסורים שעבר ונשאר שלו. יעני, ייסרתי אותך, הקשיתי עליך בעיות כלכליות, קשה בפרנסה, קשה בבית עם האישה, קשה לך עם בעלך, קשה לך עם הילדים. איזה, לא רק ניסיונות, ייסורים. אומר רשב"י הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, אומר בספר הזוהר, אומר, מראה לו הקודשה בריחו שכר ייסורים. ושרואה את שכר גודלם של יסוריו, מבקש מבורו, תחזיר אותי למטה. תן לי עוד יסורים, ואם אפשר יותר קשים. אומר רשב"י, כשאדם נפטר הוא מפסיק לבכות, פניו רכות, קולו דממה, ידיו פתוחות. מה לקחתי איתי? אומרת היום שבאתי איתי, את היסורים שלי. אדם עושה רק טוב, מתייסר, לפעמים נשאר בלי 100 שקל לשבת. עושה, עכשיו עזר לזה. אין לו 100 שקל לפעמים שבת. איזה סורים הוא אומר. אבל הוא לא עוזב את הקדוש ברוך הוא. אומר לה, הקדוש ברוך הוא יקבל שכר אברהם, יצחק וגם יעקב. אם גם היית איתן בדעתך, וגם עברת קושי, וגם, ונשארת שלי. שלושה אבות בך. ישראל. למה מיעקב יוצא ישראל? למה לא מאברהם? תראו, מאברהם יצא גם ישמעאל. מיצחק יצא גם עשיו. מיעקב יוצא 12 שבטי ים. אומרת הגמרא הקדושה, אומרים רבותינו, מה זכה יעקב שלא זכה אברהם ויצחק? שאברהם עבר ניסיונות. 10 ניסיונות עבר אברהם. יצחק עבר ניסיונות, אבל יעקב לא רק שעבר ניסיונות, יעקב עבר יסורים. יסורים עבר. אומרת הגמרא, מי שעובר יסורים ועובר אותם, ממנו ראוי שיצאו כל ישראל. אך, איזה מתנה זה, אני עושה שיעור שלם על זה, איזה מתנה זה. איזה מתנה זה. אם הייתם רק מבינים מה זה המתנה הזו. יש לך קושי, אתה בוכה, כואב, אבל צריך לדעת זה מעט השם. אין אדם נוקף אצבעו מטה אם לא מחזירים, מחריזים מלמעלה, אין יותר מלמעלה. כזה היה יוסף. ויהי, השם את יוסף, ויהי, מה הוא נהיה, איש? מצליח. למה? אומרת הגמרא, כי שם השם היה שגוף בפיו תמיד. אין. באים אליו האחים, אומר להם, זה לא אתם, זה הקדוש ברוך הוא זרק אותי. כן, קשה לי, היי קשה לי. זה טמבל שיש לך קושי ואתה מחייך, לא. יש לך קושי, אתה בוכה, כואב, אבל צריך לדעת זה מעט השם. אומר הקדוש ברוך הוא, ככה יוסף, אתה איש מצליח. שמשון היה גיבור? כתוב שמשון הגיבור. אומרת הגמרא, למה היה גיבור? כי לא היה יוצא ולא היה מדבר ולא היה פותח את פיו בלי סייעתא דשמיא. היה אומר אבא בעזרת השם, בשם השם אנחנו נצליח. אבא בסייעתא דשמיא, אבא רק איתך. אבא אני יוצא למלחמה איתך, אבא אתה איתי. כל הזמן הכל השם, הכל השם. אתה רוצה להצליח? קח את השם איתך לכל מקום.